אנחנו נלמד היום את ההקדמה של רבינו חיים ויטל לשאר ההקדמות. זה נמצא בקונטרס הזה, קונטרס עץ החיים של הרבי הרש"ב, בעמוד 61. יש פה הקדמה נפלאה, שמצווה לפרסם אותה. הקונטרס הזה נכתב על ידי הרבי הרש"ב. אנחנו נמצאים הרי 120 שנה לייסוד של תלם חתמימים. שבוע הבא 120 שנה. והקונטרס הזה נכתב כהכנה לישיבת תלם חתמימים, מה המטרה של ישיבת תלם חתמימים. מכיוון שאנחנו בעזרת השם 120 שנה, 120 שנה זה תקופה חדשה, נדבר בעזרת השם שבוע הבא לעניין של 120, אז שמעתי מהרבי בזה. חשבתי ללמד משהו קונטרס לשחיים, קונטרס מאוד נפלא, אבל לפני זה יש פה הקדמה בסוף של רבי חיים ויטל, שהיה תלמיד של האריזל, בשאר ההקדמות. הקדמה נפלאה, שכדאי ללמד אותה ביחד. כמדומני שאחרי שלומדים אפילו חלק מההקדמה, וכל שכן את כל ההקדמה, לימוד הקפידות יהיה באופן אחר לגמרי. לחיים לחיים. הכנה לתסבור חיילו. אמר הצעיר מאיר, הדל באלפי. חיים ויטל, בן לאדוני אבי הרב יוסף ויטל, זיכרונו לחיי העולם הבא. בהיותי בן 30 לקוח, תשש כוחי. תשבתי משתומם ומחשבותיי תמאים. כי עבר קציר קלה קיץ ואנחנו לא נושנו. רפואה לא עלתה למחלתנו, אין מזור לשברנו, ולא עלתה ארוכה למכותינו. לחורבן בית מקדשנו הנחרב, זה היום 1504 שנים. כלומר, כמה זמן זה לפנינו? היום אנחנו נמצאים 1777, פחות 1504, נו, המתמטיקאים. 1777 פחות 1504, 604, 704, 704, לא, אנחנו תענית הייתי, סליחה, לא, זה הוא מדבר לחורבן, 1504 שנה לחורבן, היום אנחנו נמצאים 1920 שנה לחורבן. אז מדובר פה לפני 404, 504, 600, 704, 900, מדובר פה לפני 500 שנה. לפני 500 שנה. שהוא היה בזמן שעבר מהחורבן 1504. אם אנחנו 1920 שנה. אוי לנו כי פנה היום. יום אחד של הקדוש ברוך הוא שהוא 1000 שנה. וגם נטות צלילי ערב שהם תף קו ודלת שנים. אנחנו נמצאים באלף השישי, אבל 504 שנה כבר עברו מהאלף השישי. יותר מחצי היום, הבא. וקלו כל הקיצים, ועדיין בן דוד לא בא. ונודע את אשר אמרו רזל, כל דור שלא נברא בית המקדש בימיו, אילו נחרב בימיו. כך כתוב בתלמוד ירושלמי. ואתנה את פניי לחקור ולדעת מה זה ועל מה, מתארך קיצינו וגלותינו, ומדוע לא בא בן ישי, ומצאתי לי עול ועמינה בקרבי ולבי דווי, ממאמר אחד הובא בספר התיקונים תיקון למד, וזה לא שונה. לא, מצאתי לי הסבר כביכול, מדוע עדיין לא זכינו, ממה שכתוב בספר התיקוני זוהר שנוהגים ללמוד בחודש אלול, יש מנהג מקובל אצל יהודים וחסידים שכל יום לומדים חלק, יש כאלו שלומדים כל יום קטע, מסיימים ליום הכיפורים את התיקוני זוהר. זה מנהג שהרבי הזכיר את זה בשיחות. תשיבים תיקונים, לומדים כל יום חלק אחד, עד שמסיימים. אבל היה כזה מנהג בעם ישראל לקרוא את התיקוני זוהר מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים. עכשיו הוא מצטט את לשון התיקוני זוהר. וטיף תמינה ורוח אלוקים מרחפת. מהי ורוח? כתוב בתחילת הבריאה, ורוח אלוקים מרחפת. מי זה הוורוח?
אלא בוודאי בזימנה, בשכינתה, נחתה בגלותה. בזמן שהשכינה נמצאת בגלוי, אי רוח נשיב עלינו במיטס כבאורייתא. הרוח אלוקים נמצאת עלינו שמתעסקים התורה. בגין שכינתה דהשתכח בעיניי, השכינה נמצאת בתוכם, וזה הרוח האלוקים. ואי רוח איתיו יתקלה ויהי מאחי. הרוח עושה קול ואומרת. מה היא אומרת? לאותם אלו שמתעסקים בתורה, אינון, דמיכין דשיינתא בחורים סטימין איננן, אטימין דליבה, קומו ויתארו לגבי שכינתא. שכינה אומרת, אתם שיושנים בחורים שלכם, העיניים שלכם סתומות, הלב שלכם אטום, קומו ותתעוררו לשכינה. אבל הם עוסקים בתורה, אז מה צריכים להעיר אותם? דאית לכון ליבה בלא סוכלן תלמין דבי. יש לכם לב, אבל אין לכם מספיק תבונה לדעת את השכינה. והיא הוא בעיניי. השכינה אצלכם, אתם לא רוצים לדעת אותה. כלומר, אתם מתעסקים בתורה, ואתם אין פה לישון. אתם ישנים, השכינה איתכם, אתם לא רוצים לעשות היכרות עם השכינה. ורזה דמילה. כל אומר קרא. כגון קרנה יש אבונך, והיא אומרת, מה אקרא? כל הבשר חציר. הקדוש ברוך הוא אומר, אני קורא לך, ואתה כמו בשר חציר, אתה לא מקשיב למה שאני קורא לך. ומדובר על אלו שעוסקים בתורה. כולו אינון כבאירים דאכלים חציר. כולכם כמו באימות שאוכלים חציר. וכל חסדו כציץ השדה. כל חסד דאבדה לגרמה יהודה אבדה. כל מה שאתם עושים, אתם עושים בשביל עצמכם. ובאו זימנה באותו זמן, ויזכור כי בשר אימה רוח הולך ולא ישוב. די רוחו של משיח. הרוח הזו של משיח רוצה להתעורר בתוככם. ויילון, מן דגרמה דיי זילי מן אלמה ולא ייצוב לאלמה. ויילאותם אלו שגורמים שאותו רוח אלוקית, תלך ולא תחזור. מי הם אלו? דאילן אינון דאף דלאורייתא יבשה, ולא בא להשתדלה בחוכמה בקבולה, וגרמין דאיסטלה כנביאו דחוכמה, דאיו יודמיני, והשתרתה בית יבשה. ואלו שהופכים את התורה לדבר יבש, ולא רוצים להשתדל בחוכמה של הקבלה, והם גורמים שיסתלק החוכמה, שזה אות יוד, ובמילה נשאר יבשה. ויילון, וגר מעניותה וחרווה וביזה, והרג ואבדון ואלמה, הם גורמים לעניות ולחורבן, ביזה ואבדון. והי רוח וישתלק, הרוח שמסתלקת, כשהם הופכים את התורה ליבשה, איזה רוח מסתלקת? הרוח של משיח. והיא רוח של משיח כמו דהיתמר, והיא רוח הקודש. והיא רוח חוכמה ובינה, רוח יצא וגבורה, רוח דעת ויראת השם. אבל מכיוון שהם לומדים את התורה בלי תבונה, ובלי הרוח האלוקית שנמצאת בתוך הדברים, אז הם הופכים את התורה ליבשה. הרוח של משיח, שעליו שורה רוח הקודש, רוח חוכמה ובינה, רוח יצא וגבורה, לא נמצאת. פיקוד התמינה, ציווי שני, ויאמר אלוקים יהי אור. אחרי שכתוב הרוח אלוקים מרחבת, כתוב יהי אור. ובגין דה אמר הקדוש ברוך הוא, השבעתי אתכם בנות ירושלים, אם תאירו ואם תעוררו את האהבת שתכפת. דהיו רחימו בלא פרס, ולא על מנת לקבל פרס. אני רוצה שתעוררו את האהבה לא בשביל פרס, ולא על מנת לקבל פרס. הקדוש ברוך הוא משביע את הנשמות להתעורר באהבה אליו, לא בשביל פרט. אם האדם מחפש רק עירה ואהבה, זה על מנת לקבל פרט, יהיו שפחה. ותחת שלוש רגזה ארץ, תחת עבד כי ימלוך, ושפחה כי תירש גבירתה. עד כאן לשונות. אם האדם לומד רק בשביל עירה ואהבה, הוא רוצה לראה את השם, והוא רוצה לאהוב, זה נקרא על מנת לקבל פרס, והוא בגדר שפחה,
והוא עבד כי ימלוך ושפחה כי תירש גבירתה. עד כאן דבריו הסתומים של הטיטולי זוהר. זו ציטוט מרבי שמעון. הזוהר הזה אומר דרשני. מה הכוונה? הוא לומד תורה, השם נמצא אצלו, העיניים שלו עצומות, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה כמו בהמה שאוכלת חציר, חסר לך הרוח, אתה ביבשה, חסר את האור, השבעתי אתכם, לעבוד אותי לא כעבדים ושפחות, אני רוצה שתעבדו אותי כמלך. מה כוונה דבריו? על הקטע הזה בזוהר בא רב חיים ויטל לזהור פה ביור נפלא, שחצי מההקדמה עכשיו של דבריו זה על זה. נפלא ביועצר. צריך להבין את זה, הזוהר הזה באמת סתום ותמוע. בלי הסבר של רב חיים ויטל אי אפשר להבין את הדברים. בוא נראה, נתחיל להבין את דבריו. הנה, מה שכתב בתחילת דבריו, אפילו כל אינו במשתד ובאורייתא, כל חסד דאב ולגרמיו. אנשים שמשתדים ויגעים בתורה, אבל כל מה שהם עושים, עושים בשביל עצמם. אם היות שפשטו מבואר ומפורט, ובפרט בזמננו זה, בעוונותינו הרבים, אשר התורה נעשית קרדום לחתוך בה אצל קצת בעלי תורה, אשר הסכם בתורה על מנת לקבל פרס והספקות יתרו, וגם להיותם מכלל ראשי ישיבות ודייני סנדראות, להיות שמם וריחם נודף בכל הארץ, ודומים במעשיהם לאנשי דור ההפלגה, הבונים מגדל וראשו בשמיים, בעמוד הבא, ועיקר סיבת מעשיהם, ומה שכתוב אחר כך ונעשה לנו שם. כלומר, יש כאלו, שלומדים את התורה על מנת להתפרסם, או על מנת להרוויח, או על מנת לקנות לעצמם שם. יש כאלו. אז זה האבון של דור ההפלגה, שהם רצו לעשות לעצמם שם, שיזכרו אותם. זה כתוב בספר הזוהר פרשת בראשית, וזה לשונו, על פסוק אי את תולדות השמיים והארץ, שחמישה מינים יש בערב רב, ומן הגימל המינים מהם, הוא הנקרא קט גיבורים. יעלהו איתמר, אימה הגיבורים אשר מעולם אנשי השם. לערב רב יש בתוכם קט, אנשים שמחפשים לעצמם להיות גיבורים, ומה הגבורה שלהם? הם רוצים לקנות שם לעצמם. ואינו מסיטרה דאילן דאיתמר באון, אבא נבנה לנו עיר ומגדל. ונעשה לנו שם, בגין בניין בתי כנסיות, ובתי מדרישות, ושוויין באון ספר תורה ואתרה על רישה, ולא לשמע, אלא למדת למשל, הם יושבים בבתי כנסת, בבתי מדרשות, עם ספר תורה ואתרה, אבל כוונתם לעצמם, לעשות לעצמם שם פרסומת. כלומר, אנשים שלומדים על מנת להתפרנס, אנשים שלומדים על מנת לקנות שם וכבוד, הנה, על הקט הזאת אמרו בגמרה, הכל העוסק בתורה שלא לשמע, נוח לו שנהפכה שלייתו על פניו, ולא יצא לאוויר העולם. ואומנם האנשים האלה מראים תומה וענבה באומרם, כי כל הסכם בתורה הוא לשמע. הם אומרים, מה פתאום? אנחנו רוצים להיות דיינים, רבנים, רוצים להתפרסם, אנחנו מתכוונים ללמוד תורה לשמע. אומר רב חיים ויטל, אם אתם באמת לומדים תורה לשמה, ואתם מתכוונים לכוונה העליונה, יש לי שאלה קטנה. כתוב במשנה במסכת אבות, שכל מי שלומד תורה לשמה, זוכה שמגלים לו רבי תורה. מגלים על ידי רב, מגלים על ידי חבר, או מגלים מהשמיים. אם אתם טוענים שאתם לומדים תורה לשמה, אתם באמת מתכוונים לשם השם. ולא לשם עצמכם, איך זה שלא זכיתם לגילוי פנימיות התורה? סימן שאתם לא לומדים תורה לשמה. כי הלומד תורה לשמה וכוונתו לשם שמיים, הוא זוכה שיגנו לו רבי תורה, וגנים לו רבי תורה. בוא נראה זה בלשונו. והנה החכם הגדול התנא רבי מאיר עליו השלום העיד עליהם, שלא ככו, ואומרו לשון כללות על העוסק בתורה לשמה, זוכה לדברים הרבה, מגלים לו רבי תורה.
נעשה כמראה שאינו פוסק, והולך וכמעיין המתגבר מאליו, בלתי יצטרכו לצרוח ולעיין בה, ולהוציא טיפים טיפים של מימי התורה מן הסלע. מי שלומד רק מגלה בתורה, אז הוא חתם, אז הוא עדיין קשור עם הסלע של מי מריבה, שלאט לאט יוצא קצת מים, הוא מרגיש את הקדושה לאט לאט. אבל מי שלומד תורה לשמה, זוכה שנותנים לו את המעיין המתגבר, שזה צמיניות התורה. אתם טוענים שאתם לומדים תורה לשמה? מדוע עדיין אתם מחפשים את הקדוש ברוך הוא טיפים טיפים, בקושי יוצא לך המים מהסלע? אתם הייתם צריכים להיות מזמן כבר בגדר מעיין המתגבר. מה זה מעיין המתגבר? שתזכו לגילוי רזי תורה. הנה, זה שלא זכיתם לרזי תורה, זה יורה שאינו עוסק בתורה לשמה כהלכתה. תראו את דבריו. ומי זה האיש אשר לא יבלו עיניו דמעות בראותו המשנה הזאת ורואה חסרונו ודחיתותו? עשו פה דבר חריף. אם יהודי לא זכה ללמוד פנימיות התורה, סימן שהוא לא למד תורה לשמה. אם הוא היה למד תורה לשמה, אז בזמן היה צריך להיות איזה שיעור חסידות. היו מגלגלים אותו לאיזה שיעור, ומהשמיים היו מבקים אותו להגיע לאיזה שיעור חסידות. ראש היה מגיע לו מלאך מהשמיים שילבוד איתו. וזה כבר דרגה גבוהה מאוד. אבל אם הוא למד תורה לשמה, מהשמיים היו מגלגלים אותו שישמע פנימיות התורה. כי רבי מאיר מעיד במשנה שהעוסק בתורה לשמה, זוכה שמגלים מרזי תורה. איך זה שהוא לא זוכה להגיע לאיזה חלק שילמד פעם בשבוע איזה שיעור בפנימיות התורה? סימן שהוא עוד לא אוכל בעוסק בתורה לשמה. ולכן מן השמיים לא גלגלו אותו לזה. אמר, מי ששומע את המשנה הזה ולא זכה, צריך לזון דמעות עיניו. אני נמצא כבר בגיל 40-50, ולומד תורה, עדיין לא זוכה ללמוד פנימיות התורה. לא זכיתי שאתם אומרים שהסימן עשה לי לבוא לאיזה שיעור בלימוד חסידות. סימן שאתה לא לומד תורה לשמה. סימן שאתה לומד תורה לשמה, ושאתה לא מגלגלים אותו. אני חוזר על דבריו. יש הסגנון פה קצת חריף גם הם שם דבריו, אבל תראו שהעניין בוער לו בנשמה, הוא לא רגוע. האומנם, אף על פי שלכאורה אפשר לפרש לשון המאמר על אופן זה, אם כל זה דבר זה קשה מאוד מאוד לומר, תחיל בשופטה להסכים, ולא בכללות כל התלמידי החכמים העוסקים בתורה. האדם יגיד, מה, כל כך הרבה אנשים עוסקים בתורה, הם לא לומדים תורה לשמה? הם שופטה להם טיפשים? הם לא מבינים שצריכים ללמוד גם פנימיות התורה? אז גם רק כמה בשעות תקועה. אז הוא אומר, מה כוונת הדברים? בוא נראה. והראיה הזו אומרות דרך כללות, ואפילו כל אינו זה משתד למאורייתא, כל חסד דעבדה לגרמה יועבדה. הזוהר מעיד שיש כאלה שמשתדלים. הראשון של הזוהר, השתדלות זה יגיעה בתורה. למרות שהם משתדלים, עדיין הוא אומר שהם עושים את זה לטובת עצמם, לגרמה יועבדה. ואין לומר במילת כל יתרה ומשבשתה, שהרי מקרא דורש וכל חסדות בקציץ השדה. הוא אומר, ואפילו כל, אולי תגיד לי שהמילה כל היא מוגזמת, לא, הוא מביא לך פסוק, וכל חסדו כציץ השדה. זאת אומרת, שכל אלו שמשתדלים בתורה, אם הם לא זוכים לפנימיות התורה, הם עדיין נותנים ומגרמה יואב זה, ודינם כציץ השדה, וכאותם אלו שאוכלים חסיר. לרמוד, כי כל התלמידי חכמים העוסקים בתורה נקראת תורה חסד הלשונה. הם דומים בחסד האורי, אל ציץ השדה, משום זה לגרמה יואב. הם לא מתכוונים על הקדוש ברוך הוא, לא מתכוונים על השכינה, לא מתכוונים לגול את השכינה, כי אם הם לא זכו עדיין לפנימיות התורה, הם עדיין חושבים על התיקון האישי שלהם. ואם הם חושבים על התיקון האישי הרוחני שלהם, זה נקרא עדיין לגרמה יואב. כי בפנימיות התורה מלמדים את האדם שיחשוב על גלות השכינה ועל התיקון של השכינה. אז כל אלו שעדיין לומדים בלי זה, למרות שהם משתדלים בתורה,
ועליהם נאמר תוך רב חסד הלשונה, אבל עליהם נאמר לכל חסדו כפיץ השדה. להבין את זה, אבל זה מה שכתוב. אבל ביור לשון הנזכר לאי, מיובן ראשיתו מאחריתו, ואומרו ואירה ואהבה, על מנת לקבל פרס, כי הוא שפחה תחת שלוש רגזר, זה שאומר שאם הוא לומד רק בשביל אירה ואהבה לעצמו, זה נקרא על מנת לקבל פרס, ועליהם נאמר שהוא בגדר שפחה, ועליהם כתוב תחת שלוש רגזה הארץ. עניין יובן, במה שכתוב בספר הזוהר פרשת בראשית, ובגין דעה מלכות שבריחו, לא טוב ויות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. אומר הזוהר הקדוש, מה הכוונה לא טוב ויות האדם לבדו? דם משנה, איתתה, דהוא נער, ואיהו שפחה דשכינתא. אם האדם לומד רק את המשנה, אז זה כמו שהוא נמצא לבדו. לא טוב להיות האדם לבדו. חסר לו העזר. הוא רק בגדר שפחה דשכינתא. ויזכו ישראל, איהו עזר לון בגלות המסיטרה בעצר טהור וקשר, טהור קשר. ואי לא, איהו כנגדו מסיטרה בתום אפוסול אוסו. דלת ייחודה בערב רב יצמח חול מן אי אלמה. אלו שעוסקים רק בלימוד המשנה, הם בגדר ערב רב. ולא יהיה תיקון לעולם עד שימחו הערב רב. ובגין דה, יתקע בר מוישה לבר מארץ קדישה, לכן משה רבינו נקבר מחוץ לארץ ישראל, וקבורת דילי יהיו מישנה דשלטה למטרוניתה, יהיו קבולה למוישה, ומלכה ומטרוניתה מתפרש מבילה. ובגין דה, תחת שלוש רגזה הארץ, תחת עבד כי ימלוך, דה עבדה ידיה, ושפחה דה מישנה, ונבל כי יזבע לחם דה ערב רב. משה רבינו נקבר שם עם הערב רב, כדי לשלוט ולתקן את הערב רב, שמתעסקים רק בתיקון עצמם. ומשה רבינו היה גם את פנימיות הדברים, כמו שרבינו דיבר פנים אל פנים על השם. מי זה שלוש שהארז רוגזת תחתיהם? אלו שמתעסקים רק בידיעה, ורק במשנה, וחושבים רק על עצמם. האם מי שמתעסק בחוכמת המשנה, שזה תנאים הקדושים, חושב רק על עצמו? מה פתאום? הרי אלו שלומדים משנה לומדים את תורת השם. מה הכוונה? שהערב רב הם מתעסקים רק בדברי המשנה, והם נקראים בשם שפחה עדיין. כל הדברי הזוהר האלו תמויים, חייבים לבאר אותם. הנה מבואר. כי תורתנו הקדושה כלולה ונמצאת בכל דלת העולמות הדיה. וביותה בעולם האצילות, אז נקראת קבלה. כי שם היא מופשטת מכל הלבושים הנקראים פשט. מלשון פשטתי את קוטונתי, שהיו בחינת המלבוש החיצוני, שהוא על גבי אור האדם המתפשט מעליו לפנים, והוא עיקר מילת פשט. יש התורה עכשיו בעולם האצילות, ויש שהתורה מתלבשת בעולמות בריאה יצירה עשייה, עד שהיא יורדת לפשט. פשטתי את קוטנתי, יהודי צריך לפשוט את התורה מלבוש הפשט. לבוש הפשט, איך שהקדוש ברוך הוא ילביש את הדברים, בעולם הפשט זה לבוש. יהודי שלומד תורה צריך לראות את גוף המלך ואת נשמת המלך. אבל אם הוא לומד את הדברים רק על צד הפשט, אז הוא רואה רק את הפשט ורק את הלבוש, ואין לו את המלך בעצמו. התורה בלי לבושים זה בעולם האצילות. פנימיות התורה זה התורה בלי לבושים. זה המלך בעצמו בעולם האצילות. מה שאין כן, התורה איך שהיא ירדה כאן לעולמות, בריאה, יצירה, עשייה, היא נמצאת בתוך הלבושים. ועבודת האדם לפשוט את הלבושים. לא אמנם,
בעולם האצילות, אשר שם הקדוש ברוך הוא יושב ועוסק בתורה, כנזכר במדרש רזל, וגם בדברי המתרגם על פסוק דודי כך ואדום, וכמו שאמר הכתוב, ויהיה אצלו המון ויהיה שעשויים יום יום, הנדרש לרזל על בריאת העולם, היה הקדוש ברוך הוא מביט בתורה ובורא עולמו, ואין ספק, כי לא במעשה אדם הראשון, ולא במעשה בני חורי, ובמעשה אתונות בבילם וכיוצא בהם. שכתוב שהקדוש ברוך הוא השתעשע עם התורה לפני בריאת העולם. 2000 שנה קדמה תורה לעולם, הוא לא השתעשע בתורה במה שעשו בני חורי או מה שעשה בילם עם אתונות. הקדוש ברוך הוא השתעשע עם התורה 2000 שנה לפני שהוא הביא לנו את התורה. הוא השתעשע עם התורה שהתורה בעולם האצילות בלי לבושים. אז שהתורה מוסקפת מעניין הלבושים. תודי כתף ואדום, שם הקדוש ברוך הוא משתעשע עם התורה בלי עניין של לבושים. שם התורה זה כתף, אור כתף, בלי לבושים לחלוטין. הוא אומר את זה באופן ודאי. כשאומרים שהתורה קדמה לעולם, אז הקדוש ברוך הוא למד את התורה, לא איך שבני חורי התעסקו כאן אלופי עיסה, ולא איך שבילם עשה את הדברים, אלא שם הקדוש ברוך הוא משתעשע בתורה איך שהיא בעולם האצילות. אומנם שעשועות של הקדוש ברוך הוא בתורה, והיה בורא בה את העולמות, הייתה ביותו עוסק בתורה בבחינת הנשמה הפנימית שבה. הנקראת רזי תורה, הנקרא מעשה מרכבה, היא חוכמת הקבלה כנודע אל היהודים. אז מה שכתוב שהתורה קדמה לעולם, הקדוש ברוך הוא משתעשע בתורה, 2000 שנה לפני בריאת העולם, והכל איך שהתורה נמצאת בעולם האצילות, באופן הפנימי, איך שהתורה היא בלי לבושים. שם אומרים פשטתי את קוטנטי. הקדוש ברוך הוא אומר, אני פושט את כל הלבושים, אני מתעסק עם התורה איך שהיא בי בעצמי. טעם הדבר הוא לראות עולם האצילות מאוד טוב ולא רע. כן? כן, אבל האחות נותן תמנה, יש את המשמעות הפשוטה, יש את המשמעות הפשוטה. כשלומדים את האחות נותן תמנה רק עם הפירוש הפשוט, אתה מתעסק עם הלבוש של המלך ולא עם המלך בעצמי. כי אתה לומד את אחות נותן תמנה, ואתה לומד את הסיפור של בילם, איך שזה בשורש של דברים בעולם האצילות, יש לך את המלך עם הלבוש איך שזה קרה. ודאי שכאן בעולם הראשי בילם והכל זה סיפור בשני. אבל אם אתה לומד איך שזה השתלשל אך ורק בעולם האצילה, ואתה לא רואה שהדבר נמצא בשורשו ומקורו, אז יש לך את הלבוש בלי המלך בעצמו. וכדי להבין שגם הלבוש זה המלך בעצמו, אתה צריך להבין למה רומז הדרש והסוד והפנימיות בעולם הבריאה, היצירה, הבריאה והאצילות ולמעלה מזה, ואז תוכל להבין גם את התורה בלבוש. התורה ניתן לנו עם קוטונת, עם בגדים. וצריך ללמוד אותה עם הבגדים, והבגדים זה הפשט של הדבר. אבל אם אתה לומד עם הבגדים בלי המלך בעצמו, זה עבד כאילו ושפחה כתירה סבירתה. מה הממשל? תבין את עומק הדברים. יש אומון. אמון יש שרים, עבדים ושפחות. אם יש עבדים, שרים ושפחות, וכולם מספרים שיש מלך, אני מבין שזה ארמון המלך. זה לא צריך לפסק על הארמון, תגשה אותך איזו שפחה שמנקה, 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 להבדיל, לפעמים הגדולות. תגש אותך איזה עבד שמנקה, הוא אומר, תראה, הגעת עליי לבית, אני פה, זה שמי. הוא מתחיל לראות לך את החדר שאיפה שומע איתה, את השואב הבק החשפולי. תראה ששם הוא מנקה את הארמון. השפחה מראית לך את כל השפנים שמנקה. אין כאלה דברים בכל העולם. הוא אומר, אתה מתחילך בהתחלות עצמה. אתה שוכח לרגע שנמצא בתוך ארמון המלך, והלבושים האלו הם עומדים של המלך. זה לבוש של המלך, זה חלק מהמלך. השפחה הזאת היא חלק מארמון המלך. אתה צריך להגיע למלך. אם תגיע למלך, אז תכיר שגם השפחה וגם העבר. אבל מה קורה ששפחה שפירה את גבירתה ועבד קים לו? במקום שהשפחה והעבד יספרו על המלך, הם מספרים על עצמם. אבל מה את הדברים? אתה לומד את מעשה בילם ועצמו, ותקרא
יודעת, היו סיפורים, קראתי גם בסיפורי נגיד, קראתי על איזה פעמים שהיה לו אסון, מי שחשימה את אונטו לברכה ולאטון שלו, וחצה לקלל ורצה לברך, וראה לי הנושא האחורי, הם חייפו את זה, סיפורים יפים מאוד. ושאתה קורא את התלמוד ואתה קורא את סיפורים ולבוא ולמיכים את שגנה, כמו משפטים, למדתי בפקולטה למשפטים, ואתה עומד אסטרונומיה, כמו זה למדת, אתה אומר, כאילו שחייתש, למדתי את זה, פסיכולוגיה, אתה מדבר דברים עמוקים בחוכמות הנפש, יש לי. במקרים כאלו יכול להיות שיהודי לומד את התורה והוא לומד חוג לתלמוד, לתלמוד יש כל מיני דברים נפלאים, אני אומר, תשמע, יש פה דברים נפלאים, נפלאים, אבל זה שיט פה, תראה שגריתו. אני חושב שפחתי תראה שגריתו. במקום לספר שזה הכל לבוש, ולהכיר בתוך הלבוש את המלך בעצמו, אני אשיף פה, תראה שגריתו, ואני מציינו. אז זה העיל דבר, כשהם לומדים את פשטי המשנלות מגוף המלך בתוכם. במקום לקחת את הלבוש ולחפש את המלך בתוכם, לפגוש את הדודי סך ואדום בתוך הלבוש, אתה צריך את הלבוש. כי זה רצה משם, גם הלבוש. אבל תכיר שהלבוש הוא לבוש של המלך, ותכיר בלבוש שזה תשתית והשתתפות של המלך, אתה מפריד את הלבוש מהעניין לעצמו. אז זה רבי ציבר, ראשית פה כפי רשביר טוב. ועל זה רוב זו אורי. על זה רב זה ארץ. על זה למה רב זה ארץ. כאן הדבר הוא להיותו עולם האצילות העליון מאוד טוב ולא רע, ולא יכול להתערבה עם הקליפה, ועלי איתמה וכבוי דילאחר לא יתן כניסקה בספר התיקונים תיקוניות ח' בעולם האצילות שם אין עניין של קליפה, אין עניין של לבוש, שם המלך נמצא בעזמו, וכן בספר הזוהר בפרשת בראשית אין שוב, לכן גם התורה אשר שם איננה רק מופשט מכל לבושי הגוף נעים. מה שאין כלמטה בעולם היצירה עולם דמטרנון המקרא עבד טוב, הוא הנקרא עץ הדעת טוב מסיטרה דמטת. אפילו התורה בעולם היצירה, כבר שם בעולם היצירה, זה כבר דרך הלבוש של העבד טוב. מלאך מטה זה מלאך נפלא ועליון ביותר, אבל עדיין זה עבד, עבד טוב. ויש שם בעולם היצירה יש גם עבד רע. מי זה עבד רע? מסיטרה דסמאל, שהוא המלאך, שהוא עבד רע, שהוא קליפה דילי המיקרו עבד רע. והתורה איך שהיא יורדת לעולם היצירה, יש עבד שמספר לך מתת, מראה לך את הלבוש של המלך, מראה לך את הדודי צח ואדום, ויש לך את המלאך השני שמראה לך את עולם הזה הגשמי בתוך התורה. כי התורה אשר שם המשית סדרי משנה הנזכרים שפרה, כנזכר לעיל, וכנזכר בזוהר פרשת בראשית, ולכן נקראת משנה, לפי ששם יש שינויים, משנה מלשון שינויים, הפוכים, טוב מסיטרה דעבד טוב, היתר כשר טהור, רע מסיטרה דעבד רע, איסור טמא פסול. המשנה יש בה שינויים, דברים טובים ודברים רעים, היתר ואיסור. גם מלשון כי מרדכי היהודי משנה למלך. משנה, מלשון משנה למלך, שהיה שפחה, אני קרוא עבד מלך מלך. אז יכול להיות שזה עבד מלך מלך, אתה רואה את העבד ואתה רואה את המלך, אבל יכול להיות מצב שזה עבד כי אם לא משפחה כי תראה שבירתה. אז כשאתה לומד את המשנה, אתה לומד את המצב במשנה, רוב המשים הם מספרים על איזה גניבה, או באים להתבוע על מנה, 200. ואחד מהמרי שקרן, כשאתה לומד את המקרה הזה הספציפי בלי להכיר שיש פה גילוי רצון האלוקי, בתוך אותו מקרה ספציפי, אז אתה אומר, אני רואה פה שני גנבים, או גנב וחצי, או אחד גנב. אני רואה פה מקרה ואני רואה פה את השינויים, אני לא רואה את העניין. אני חייב ללמוד גם פנימיות העניין, למה מזון הדברים. המשנה מדברת בעליונים, אחרת אתה תראה רק את העבד ואת המשנה, ולא תראה את המשנה למלך, ולא תראה בתוך העבד את המשנה למלך, שזה החוכמה הפנימית. גם נקרא משנה מלשון שינה, שלוש פירושים ומשנה, משנה מלשון שינויים, משנה מלשון משנה למלך, משנה מלשון שינה, כנזכר בזוהר פרשס פינחס, קם זים לתנינה ואמר, מרא מתניתין, נשמתין ורוחין ונפש דילייכון, איתרו כאן ועברו שינית המנחון. אז זוהר שאומר, אתם אלו שלומדים רק משניות, בלי לראות את המלך, קומו משנתכם.
ואתה מסתכל גם במשנה בפשט, במשנה מלשון שינה. דהי ובדי משנה. אם היו אומרים את זה בימא שרבי שמעון כותב את זה בזוהר, מי שהיה אומר את זה מה היו עושים לו? משנה מלשון שינויים? משנה מלשון שינה? זה נשמור. רב שמעון אומר את זה, צריך להבין. אומרים בלשון כזאת, זה דבר דק. כמו שאומרים כהן אדיוט. כהן אדיוט? לגבי כהן גדול זה נקרא כהן אדיוט. המשנה זה קודש קודשים. המשנה זה קודש קודשים. אבל אם אתה רואה במשנה רק את הפשט הגשמי, אתה לא קונס איזה כיתונת ובגד של המלך, אז אתה ישנת, נרדמת, נרדמת. ושינה, נרדמת. שינה, נרדם שינה. ובזוהר כתוב דברים, במצד עצמם נראים מופלאים. אחרי שלומדים את הפירוש, מבינים את הכוונה. הזוהר אומר, חמור זה חכם, מורה ורב רבנן. ראשי תיבות. אדם שהוא חכם, ולא אומר, הוא חמור, כי מונח בחומריות. אפשר להגיד כאלה דברים? אי אפשר להגיד. אבל כשאומרים את זה וכתוב בזוהר, מבינים את הדקות של העניין. בכל דבר יש דקות, צריך להבין את הדקות של העניין. אורח פשט, דהי, אלמה, וענה לא איתרנו בחור לברוזין, היא לא אין דהלמה. אתם תתעוררו מהשינה שלכם, שתלמדו את הסודות התורה שנמצאים דהלמה דעתי. דעתון דהון, לא ינו ולא ישן. כשלומדים את סודות התורה, שם אי אפשר להירדם. שם זה לא כמו משנה מלשון שינה. שם אין שינה בעולם יציבות. זה יובן במה שכתוב יותר למעלה, שם ורבנן במתניתן ואמוראי, כל מסתלמוד ידי לאום, על רזין דהוראי תסביר עליו. הנאים והאמוראים שלימדו את המשנה והגמרא, תסביר את הכל לפי הכוונות של סודות התורה. או... אז זה מישנה למלך, זה לא מישנה לשושיינו. רבונם דמתניתין ואמוראי, כל התלמוד שודר לפי סודות התורה. ונמצוא כי המישנה והשעס הם הנקראים גופי תורה. נקרא עוד קטע אחד. הנה דבריהם כחלום בלי פתרון. ורזיה ושרי הצימאים הנקראים נשמת התורה, הם פתרון החלום הנפטר והקיד. אם אתה לומד רק את הפשט, אתה עדיין יושב. אתה רוצה לפתור את החלום, תתחיל ללמוד פנימיות התורה. לסוד אני ישנה ולידי ער. כמו שאמרו חכמים זל במחשקים או שיבני, כמתי עולם זה תרבות בבלי. חזל מעידים בתלמוד, לא רק בזוהר, שמי שלומד רק תלמוד בבלי, אומרים עליו במחשקים או שיבני. ובחושך כל כך הרבה מחלוקות, צירות, קושיות, ורנינו במחשקים או שיבני. אשר איננו מאיר, אי אפשר להעיר את התלמוד בבלי, אלא על ידי ספר הזוהר, הם הם רזי תורה וסתריה, אשר עליהם נאמר בתורה אור. ואין ספק, כי כמו שהיצירה נקראת עבד ושפחה בערך האצילות, ונקראת קליפים ולבושים נכון, העבדים שנמצאים בעולם היצירה נקראים כעבדים לגבי עולם האצילות שנקראים בנים, וזה נקרא שם הקליפה וכון לגבי האצילות שנקרא שבת, כנזכר בהקדמה ספר התיקונים וזה לשונו, וביימא בכל לביש עשר כיתות במלאכיה למשם של עשר ספירות בבריאה. בימות החול מה מאיר בעולם, עשר ספירות בעולם הבריאה. ואם כן, אין לתמוע כי התורה של שם היא המשנה, תהיה נקראת שפחה וקליפים בתורה והאצילות. כי התורה בבריאה ויצירה לגבי האצילות נקראת שפחה. וזהו סוד כל הבשר חסיר הנעל במאמר הראשון. כמו שהחיטה שהיא בגימטריה כמיין חזבי תותיות התורה, הגיזו, תוך כמה קליפים ולבושים, שהם הסובין והמורפן והסבל והקש, והעשר, עמוד הבא, הנקראים חסיר, אז בחיטה יש הרבה דברים. יש סובין, מורפן, סבל, קש, עד שאתה מגיע לגרגיר, כן המשנה, עשר סודות, התורה נקראת חסיר. ביחס לסודות התורה, משנה לבד נקראת חסיר. זהו נרמז בספר הזה, הפשטות כתנתה, פשט השבוע, וראי המאמנה. אבון רבונם, זי לאינום דאח, ומתבן דאורייטה, ולא ידם בסיטרה דאורייטה, אלא קלין וחמורים דאורייטה. ואי לאלו שלומדים רק את התבן של התורה, ולא יודעים את סודות התורה. מה זה קלין? אינום תבן דאורייטה, וחמורים אינום חיטה דאורייטה. חטא אי
סחיטה, אילנה דטוברה. עד כאן לשון הזו. אומר רב חיים ויטל, אילו באתי להרחיב דרוש זה, לא יפסיקו 100 קונטרסים. מי ספק משום דוגמה. אם אני רוצה להסביר את דברי הזו שציטטתי, אני צריך 100 קונטרסים לכתוב. אמנם החכם עיניו בראשו, כי דברי אמת אני אומר. ראה לשמע אדם מאותו ספר הזוהר, איך קורה על המשנה שפחה וקליפים? אז יכול להיות שככה רבי שמעון אומר, הוא קורא למשנה שפחה וקליפים? כי עסק המשנה כפי פשטיה, אין ספק שהם לבושים וקליפים חיתונים בתכלית את הסודות התורה הגנוזים ונרמזים בפנימיותה. בפנימיותה של מה? של המשנה עצמה. בתוך המשנה, בתוך עשיות המשנה, יש סודות התורה נפלאים, אבל צריך לראות אותם. כי כל פשטיה הם בעולם הזה בדברים חומריים תחתונים. אמנם הם קליפים טובים למאכל כקליפת קני הבוסן. לכן ביותם מביני פשטה מנחה כהלכתה להתערות, הנקראת עץ הדעת טוב. אז אם אדם לוקח את זה כעץ הדעת טוב, הוא יראה את הקליפת קני הבוסן, את הפנימיות בתוך המשנה. אבל כאשר חס ושלום שוגים בה ומתמים את הטהור ומכשירים את הפסול ומתירים את הייצור. למה זה קורה להם? כי הם לא לומדים את פנימיות העניין, אז מי שלא לומד את פנימיות העניין יכול להגיע למצב שהוא יתמה את הטהור אז נהפכת לעץ הדעת רב ומר להם. אז באמת הם טועים. על כל פנים, מה שלמדנו היום בתורה יש בפשט רמז דרושות, יש שפחה ועבד ויש תמלה. צריכים ללמוד את הדברים לפי החלק הפנימי, חייבים ללמוד את הפשט, כי בתוך הפשט תמון כל הסודות. אבל צריכים לדעת לחבר את הפשט עם הפנימיות. ולכן מצינו אצל הרבה, אצל הסמכפדת, אצל כל הרבה, אצל הרבה רואים את זה בגלוי מאוד, וכל פעם שהרבה מדבר עניין בפשט, ורשי, ורמב"ם, והלכה, הרבי מבאר את זה גם על פי פנימיות העניין, כדי שנראה איך שהפשט מרמז על החלק הפנימי. לא נהיה חס ושלום כשפחה וכקליפה שרואית רק את הפשט. ואז אתה יכול להחזיק את החיטה, ובתוכה יש גם גבירים מתוקים, שמהם אפשר לעשות דברים הכי טובים. אבל אתה מחזיק עדיין בחלק של הבגד והחיבים והמלחם והחבל והחציר. ואז אתה נמצא בחלק היבשה, אתה לא רואה את החלק הפנימי שבתוכם. נראה בעזרת השם להמשך את השיעורים, להמשך דבריו המתוקים, הנפלאים, והדרשים מאיתנו להתנהג באופן אחר.